היי, בוא נדבר היום על לנצח, ניצחונות. The Oren Barkan Show. אז לנצח, לנצח באמת זה מיינדסט. רוב האנשים היום משחקים בהפסד. רוב האנשים לא רואים את עצמם מנצחים, הם מראש נכנסים למשחק בהפסד. אבל אם אתה רוצה לנצח, אתה צריך מיינדסט של מנצח. אתה צריך לעלות למגרש כמנצח, להגיד אני בא לפה להצליח. לבוא עם תשוקה, לבוא עם פאשן, לבוא עם מוטיבציה לתוך ההצלחה, להתחיל לעשות דברים ואז הכל יסתדר, הכל יקרה. אבל לבוא מראש במיינדסט של ניצחון. לנצח זה מיינדסט, אתה חייב לעלות לזירה, למשחק, לתחרות. שחקן לא יכול לעלות בגישה שאני הולך להפסיד. אתה חייב לעלות תמיד למגרש בגישה שאתה מנצח. ולכן כל הזמן להיות בגישה של ניצחון, הצלחה, אופטימיות, מאוד מאוד חשוב בחיים, להצלחה כמעט בכל נושא ובכל תחום. אז תעלו למגרש במיינדסט מנצח ותצליחו. לעוד טיפים, אשמח אם תעקבו אחריי ושיהיה אחלה יום.